היי, כאן אייל. רציתי לספר לכם על טעות שעשינו בדיוק לפני 5 שנים. היינו רגע לפני קבלת החלטה על רכישה דירה ב1.5 מיליון שקלים ביפו. פרויקט מקסים, חברה עם מוניטין וצוות מחירות שהסביר לנו שהכל הולך להשתנות. הם דיברו על תנופת פיתוח, שיקום תשתיות, נהירה של משפחות ועליית מחירים אגרסיבית מול כל אזור אחר בגוש דן. אנחנו לא ראינו את זה. הסתובבנו ברחוב וראינו דברים אחרים לגמרי. תשתיות בעייתיות, אוכלוסייה מעורבת ומה לא. באופן לא מפתיע, אשתי דווקא ראתה את הפוטנציאל. ואני? אני טלתי וטו. הסתובבנו ביפו השבוע, פשוט לא להאמין. משפחות, ילדים, צעירים וצעירות, מוקדי בילוי, טיילת חדשה ופנינות נדלן מעוצבות בכל פינת רחוב. במהלך הטיול שלנו נתקלנו בפרויקט בוטיק יפהפה בחלק המתפתח של יפו, סוהו יפו. הסתכלתי על אשתי והחזירה מבט של אמרתי לך.